אתם בטח מכירים את ההרגשה הזו. הטלפון משמיע את צליל הבליפ האחרון שלו וחווה באמצע השיחה. באותו רגע, בטח תרגישו רצון עז יותר לזרוק את הסוללה שלכם לצד השני של החדר, מאשר להגיד תודה שיש לכם אותה. אבל סוללות הן ההישג של המדע. הן מאפשרות את קיומם של סמארטפונים וטכנולוגיות אחרות, ללא הצורך בשימוש בכבלי חשמל שמסתבכים אחד בשני כל הזמן. ועדיין אפילו הסוללה הטובה ביותר תתחיל לדעוך, ולאט לאט תאבד את יכולת הקיבול שלה, עד שלבסוף תמות. אז למה זה קורה? ואיך הסוללות שלנו מצליחות להישאר טעונות כל כך הרבה זמן מלכתחילה? הכל התחיל ב-1780 עם שני מדענים איטלקיים, לואיג'י גלווני ואלסנדרו וולטה. וצפרדע. האגדה מספרת שבזמן שגלווני בחן רגל של צפרדע, כלי מתחתי נגע בטעות בעצב של הצפרדע, מה שגרם לשריר הרגל שלה להתעוות. גלווני קרא לחיה הזו חשמל, מאחר שהוא האמין שסוג של חשמל נאגר ביצורים החיים. אבל וולטה לא הסכים איתו, וטען שזו המתכת עצמה, היא זו שגרמה להביט ברגל. הוויכוח הוכרע לבסוף עם הניסוי המהפכני של וולטה. הוא בדק את הרעיון שלו עם ערימת שכבות מתחלפות של אבץ ונחושת, שהופרדו על ידי נייר או בד התבולים בתמיסת מי מלח. מה שקרה בתא של וולטה הוא משהו שכימאים כיום קוראים לו חמצון וחיזור. האבץ מתחמצן, כלומר, הוא מאבד אלקטרונים, שעוברים ליונים של המים בתהליך שנקרא חיזור, וכך נוצר גז מימן. וולטה היה עמום לגלות את החלק האחרון הזה. הוא חשב שהתגובה התרחשה בנחושת, במקום בתמיסה. למרות זאת, אנחנו מוכירים את גילויו של וולטה היום על ידי מתן שמה של היחידה הסטנדרטית של פוטנציאל חשמלי, הוולט. מחזור החמצון חיזור הזה יוצר זרם של אלקטרונים בין שני החומרים, ואם נחבר נורה או שואב אבק בין השניים, הם יקבלו חשמל. מאז המאה ה-18, מדענים שיפרו את הנוסחה של וולטה. הם החליפו את התמיסה הכימית עם תאים יבשים המלאים בחומר כימי, אבל העיקרון זהה. מתכת מתחמצנת שולחת אלקטרונים לפעולה, לפני שהם עוברים לחומר בתהליך חיזור. אבל לכל סוללה יש מלאי מוגבל של מתכת, וברגע שרובו יתחמצן, הסוללה מתה. אז סוללות נטענות נותנות לנו פתרון זמני לבעיה הזו, על ידי הפיכת תגובת החמצון חיזור. אלקטרונים יכולים לזרום חזרה בכיוון ההפוך עם הוספת חשמל. חיבור מטען מושך חשמל מהשקע בקיר ומניע את התגובה לשחזור המתכת, מה שגורם לכך שיש יותר אלקטרונים שיכולים לעבור חמצון בפעם הבאה שנזדקק להם. אבל אפילו סוללות נטענות לא מחזיקות לעד. במשך הזמן, החזרה על התהליך גורמת לפגמים וחריגות על פני המתכת, שמונעים ממנה להתחמצן כראוי. האלקטרונים לא זמינים יותר לזרום דרך המעגל החשמלי, והסוללה מתה. חלק מהסוללות הנטענות ימותו לאחר כמה מאות של מחזורי פירוק וטעינה בלבד, בעוד שסוללות חדשות ומתקדמות יותר ישרדו ויפעלו גם לאחר אלפי מחזורים. ייתכן שהסוללות בעתיד יהיו גופי מתכת קלים ודקים מאוד, שפועלות על סמך העקרונות של פיזיקה קוונטית וישרדו מאות אלפי מחזורי טעינה. אבל עד שמדענים ימצאו דרך לנצל את אנרגיית התנועה כדי לטעון את הסוללה של הטלפון, כמו ברכבים, או להרכיב פאנל סולארי על המכשיר, חיבור המכשיר שלכם לשקע, במקום לרוקן סוללה אחת כדי לטעון את השנייה, הוא הפתרון הטוב ביותר שלכם למניעת צליל הבליפ הקטלני הזה. הרשמו לערוץ כדי לא לפספס אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.